הבטחתי כמה טיפים על שיטות תגמול. אחד הדברים שאנשים שואלים אותי, אומר אלעד, אני אבל לא יכול למדוד מישהו שהוא לצורך העניין עובד, נגיד גרפיקאי, איך אני יכול למדוד גרפיקאי שעובד אצלי? הרי איש מחירות מאוד מאוד קל למדוד, אבל מה אני עושה לגבי הגרפיקאי? אז גם גרפיקאי אפשר וצריך למדוד, וכמו שאמרתי קודם, צריך למדוד כל אחד, גם אם זה משרד אדריכלים. תדעו לכם שההפסדים הגדולים ביותר של אדריכלים, של משרדי אדריכלים, זה כי הם לא מודדים את השעות, ולמעשה הדבר העיקרי שצריך לעשות הוא למדוד את התפוקה שלהם. מה זה אומר התפוקה שלהם? לצורך העניין, אני יכול למדוד גרפיקאי בכמות העבודה שסופקה ושוויה בכסף. אם הוא כרגע סיים לעשות פלייר ששוויו 700 שקלים, הוא באותו רגע יצר לי 700 שקלים. אם הוא סיים חצי מעבודת מיתוג ששווה 5,000 שקלים, הוא יצר לי 2,500 שקלים. למעשה אני יכול לבדוק כמה שווי העבודות שנתתי לאותו גרפיקאי וכמה הוא יחזיר לי בחזרה, וככה אני יכול למדוד כמה הפריון של כל עובד בכל רגע, בכל שעה נתונה. אותו דבר עושים עם אדריכלים, לא ניכנס לזה, זה יותר מדי מורכב, אדריכלים בטח יבינו על מה אני מדבר, אצל מעצב, אצל אדריכל, פשוט בודקים לפי מטראז' כמה מטראז' בנייה הוא סיפק, מעוצב, וכמובן אנחנו יודעים כמה חייבנו לפרויקט. הרעיון הוא, תמצאו שיטה פשוטה וקלה, בלי יותר מדי חישובים, כי אם השיטה המסובכת, אף אחד לא עוקב אחריה, זה סתם הפתעה נחמדה בסוף החודש. אני אלעד מסקסס, אם יש לכם עוד שאלות על העסק שלכם, ואיך לבנות לו שיטת הגמול, שירו פה למטה הודעה, מבטיח להתייחס, שיהיה יום טוב. ביי ביי.